ערב טוב וברוכים הבאים לטקס מצטייני המכללה בהוראה לשנת הלימודים תשע"ז. אנו שמחים לקיים כמדי שנה את טקס ההוקרה למרצים המצטיינים בהוראה. מרצות ומרצים מצטיינים, הערב הוא תודה והוקרה לכם על הישגים יוצאי דופן בהנחלת ידע ועל היותכם מודל לחיקוי ומקור השראה לתלמידיכם. יישר כוח. See trees of green, red roses too. Oh yeah, I see the blue warm in you, and I think to myself, what a wonderful world. Oh yeah, I see skies of blue, clouds of white, the brightness of day, oh yeah, the dark sea of night, and I think to myself, what a wonderful world. זהו ערב מיוחד, ערב משמח, ערב מרגש, שחוזר מדי שנה, ומדי שנה יש בו את אותו ניחוח של חידוש, של יחידות. המצוינות בהוראה איננה יכולה להיות נבדלת מסביבתה, כי זהו טנגו, ולרקוד טנגו עם עצמך, אני לא חושב שזה משהו שמעניין במיוחד, ובוודאי לא משמעותי. המצוינות בהוראה היא מצוינות שנבנית על דיאלוג. המחקר בהון פסיכולוגי אומר שאומנם אין לנו שליטה במה החיים מביאים לנו, יש לנו הרבה מאוד שליטה על מה, איזה גישה אנחנו מקבלים את הדברים שהחיים מביאים לנו. אז אני מקווה שיביאו לנו את מה שאתה שרת קודם, ואם לא, זה עדיין תלוי בגישה שלנו. תודה רבה. תודה לדקניות, לדקנים ולראשות התחומים, ותודה למרצות ולמרצים המצטיינים. תודה לכם, קהל נכבד, על שהייתם איתנו הערב. לילה טוב ונסיעה בטוחה.